אבל הרב שמואל. נמצאים אחרי חג השבועות. זה מה שהחפץ חיים, חפץ חיים אומר, אומר משל, משל נפלא, בזמן הזה שאנחנו נמצאים, אחרי חג השבועות, לדעת שכמו שכתוב בספרים הקדושים, שחג השבועות זה יום הדין, יום הדין של התורה הקדושה. ראש השנה, הקדוש ברוך הוא דן את האדם על החלק הגשמי, כמה אדם ירוויח במהלך השנה. ובחג השבועות, הקדוש ברוך הוא דן את האדם על החלק הרוחני. חפץ חיים היה אומר משל, משל לאדם, אדם אחד שביקש מהחבר שלו, ביקש ממנו שייתן לו הלוואה, יעזור לו, ייתן לו הלוואה כספית. הוא אומר לו, בסדר, בשמחה, ניתן לך מה שאתה צריך, ראה שהמצב שלו לא טוב, אמר לו, בסדר, תבוא אליי, קבע איתו, תבוא ביום ראשון, בשעה 10 בבוקר, למשרד שלי, אני מחכה לך שם הכסף. הגיע אותו העשיר, הגיע למשרד, בבוקר, בשמונה בבוקר פותח את המשרד, נחכה לשעה 10, הגיע השעה 10, אף אחד לא מגיע. לא מגיע בן אדם, הגיע 10, אמר לו, תקל, קרה משהו. נחכה, 11, 12, הגיע אחד בצהריים, טוב, הוא פה צריך ללכת הביתה. למחרת, הוא פוגש אותו שוב, אותו הזה, השכן, אומר לו, אתה יכול לעזור, לתת לי הלוואה? אומר לו, כן, בשמחה, תבוא. יום שני, תבוא בשעה 10 בבוקר, אני מחכה לך, תבוא. אומר לו, בסדר, אני אבוא. הגיע יום שני בשעה 10, ושוב הבן אדם לא מגיע. הוא מחכה, מחכה, אומר, קרה משהו, ייתכן. הגיע שוב הצהריים, הוא צריך ללכת הביתה, הלך. יום השלישי הוא פוגש אותו, אומר לו, נו, אתה יכול לתת לי הלוואה, אתה יכול לעזור לי. אומר לו, נו, אומר לו, אני אתן לך. אומר לו, תבוא, בטח כנראה היה לך איזה תקלה, איזה משהו, לא יכולת להגיע, אין שום בעיה. יום שלישי, תבוא בשעה 10 בבוקר, אני מחכה לך, ניתן לך מה שאתה צריך. מגיע יום שלישי, והוא מחכה, ושוב הדבר חוזר על עצמו. פוגש אותו יום רביעי, אומר לו, נו, מה קורה? אומר לו, תעשה לי טובה, אתה עושה ממני צחוק, אתה אומר לי שתבוא בשעה 10, אתה לא רציני, כנראה שאתה לא צריך, כנראה שאתה לא זקוק, ואל תבקש ממני יותר. אומר חפץ חיים, אנחנו כל יום אומרים בתפילה, אבינו, אב הרחמה, מרחם, רחם נא עלינו, ותן בלבנו בינה, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, ללמד. אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו חוכמה, בינה ודעת, להבין את התורה הקדושה. אדם מתפלל, כל יום אדם מבקש את זה. אומר חפץ חיים, הקדוש ברוך הוא בא לאדם, אומר לו, בסדר, שמעתי את הבקשה שלך, תבוא בשעה 10 בבוקר, אני מוכן לתת לך. בראשו של דבר, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, תבוא, אתה תעשה מאמץ, תבוא לשיעור תורה, תבוא לבית הכנסת. כן? הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, תבוא לבית הכנסת, תבוא לשיעור תורה, אתה רוצה חוכמה, בינה, דעת, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, אני מוכן לדעת לך, אבל תבוא. אם האדם לא בא, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, יום ראשון, בטח קרה משהו, נמתין לו יום שני. יום שני, שוב הוא חוזר על עצמו, עוד פעם בתפילה, עוד פעם מבקש. אבינו אב הרחמה, נא מרחם, רחם לנו, תן בלבנו. עוד פעם מבקש. אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, קיבלתי את התפילה שלך. אבל מחכה לך, נו, תבוא, אני רוצה לתת לך את החוכמה, ומה שביקשת, רוצה לתת לך. שוב אין יום שלישי, אותו דבר חוזר על עצמו, ואדם לא מגיע. מה הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר? כמה אני חיכיתי, כמה זה? בסופו של דבר, אתה לא רוצה, אז לא תקבל בסופו של דבר. אז אומר, גם אותו דבר אחרי חג השבועות, אנחנו חיכינו כל כך הרבה לחג השבועות, ספרנו 49 ימים, מחנות, מתכונים לקראת חג השבועות. ברוך השם, הגיע חג השבועות, הקדוש ברוך הוא ודאי דן את כל אחד מאיתנו, כל אחד כמה התורה הוא יבין במהלך כל השנה, כמה הוא יצליח להחכים בתורה, בגמרא, בהלכה, כל דבר מה שאדם לומד. ואם בסופו של דבר, אדם לא מגיע לשיעור תורה, לא מגיע לבית הכנסת לשמוע את הדברי תורה, הקדוש ברוך הוא בשביל מה ביקשת? עברת תהליך ארוך של 49 יום, הכנת את עצמך, קידשת את עצמך, הגיע יום חג השבועות, הגיע יום מתן תורה, ואני רוצה לתת לך, רוצה להעניק לך, אבל אם אתה לא מעוניין, אתה לא רוצה לבוא, לא רוצה לשמוע, אז בשביל מה ביקשת? מה זה כל התהליך? אתה סתם עומד בתפילה כל יום, מבקש בקשות, מבקש בקשות שלכאורה, אז אתה קורא את זה, בגלל זה כתוב בסידור, אז אתה צריך להשלים את הטקסט, לסיים אותו. לדקלם. אז זה לא מטרה. הקדוש ברוך הוא אומר, אחרי שאתה מבקש ממני דברים, אני גם לא אתן לך אחרי שאתה מבקש בריאות, ואתה מבקש פרנסה. הקדוש ברוך הוא יודע שהדיבור של האדם הזה לא כל כך יציב. זאת אומרת, דברים ש... נחמד לו, רוצה פרנסה, זה מה שנקרא, שם הוא משקיע, שם הוא מחכה שהקדוש ברוך הוא באמת ישמע, יקבל את התפילה שלו, אבל שאר הדברים הוא לא כל כך מחפש את זה בצורה רצינית, זאת אומרת, התפילה היא לא תפילה מעומק הלב. הוא לא משקיע. לא משקיע בתפילה, בתחום הזה. אז חלק גם כשאדם מבקש דברים שהוא כן צריך, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, בשעה שאתה רצית, בשעה שאני רציתי לתת לך, אתה לא רצית. בשעה שאתה רוצה, אני לא רוצה, מה שנקרא, אחרת את הרכבת. זה לא מתי שנוח לך, אני כל רגע
מזדמן, זמין, לא זמין כל הזמן. כן, כן, כן. התקשרו במועד מאוחר יותר, אתה מתקשר לטלפון, אומר לך לא זמין. יש הרבה עבודה, כן, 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 עושה חלילה, הקדוש ברוך הוא יכול לתת בכל רגע, בכל זה, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יראה שהוא... כביכול. כן, שהוא מתקרב אליו, קרוב השם לכל קוראיו. קרוב באמת. לכל שיקרו באמת. אדם שקורא באמת, מבקש, הקדוש ברוך הוא באמת, הקדוש ברוך הוא ייתן לו מי שבאמת מבקש מכל הלב, יעזור השם שנזכה לבקש באמת, הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו ונזכה לגאולה שלנו, אמן ואמן.